מים. אני אוהב מים. ברוכים הבאים לפרק השלישי בסדרת הדבלוג הזה של קול פאוור טייקון. הפרק הזה יהיה על בסיס המים. צפו עד סוף הסרטון כדי לראות את כל השיפורים החדשים לטייקון. חרב. דבר ראשון זה החרב. זה אמור להיות כמו דג כזה. כמו שלט כזה. דבר ראשון הלכתי לבלנדר ליצור את הצורה הכללית של החרב. ואחר כך הכנסתי את זה לסטודיו של רובלוקס כדי לצבוע את זה ולהוסיף קצת קופיף קטן מאחורה. אוקיי, וככה זה אמור להיות בתוך המשחק. אני אוהב את הטרייל שהוספתי. הדבר הבא זה בלון מים. אוקיי, כאן הוספתי איזה טקסטורה כזאת, בקושי רואים, וטרייל כזה, שזה יהיה מאחורה, ואפקט כזה כשזה נתקע במשהו. וקצת קול. לא נראה לי שומעים משהו, אבל כן, שיהיה קול כזה. אוקיי, ככה זה נראה בתוך המשחק. אין את האפקט, אבל זה תתעלמו, זה אחר כך, זה יש במשחק. אוקיי, נחמד. עכשיו זה עובד ונעבור לדבר השלישי, גשם חומצי. אוקיי, כרגע זה נראה ככה. אני הולך לשפר את זה ולהפוך את זה ליותר רעיל כזה. זה החלקיקים החדשים, ועכשיו אני הולך לשנות אותם לירוקים כזה רעל. גם הוספתי אזור סכנה כדי שיהיה ברור איפה אתה לא אמור להיות, וצליל כזה של גשם. גשם, לטפטף. אוקיי, זה הבלון, אבל זה לא מתנהג כמו בלון, זה יותר כמו סוכריה, אז אני הולך לשנות גם את זה. ועכשיו איך שזה נראה בכללי. תראו, בלון מגניב כזה, בלון. אוקיי, עכשיו אני הולך... סתכלו, תהיו מודמים. עכשיו אני הולך להרעיל אותם. קדימה, בייקונים, חצופים, אתם לא קשרים. אוקיי, ועכשיו זה עובד, אני אוהב את זה, וליכולת הבאה. גל מתקיף וגלישה. הם ביחד כי הם בעצם שניהם יכולות של גל. אוקיי, אז דבר ראשון הבאתי כמה בימים. זה טקסטורה, מה זה מגניב, אני אוהב את זה. ומשחק עם זה ויוצר את הגל המדהים עם הקצף למעלה וגם למטה. והנה, ככה זה נראה. זמן גם להראות את זה בפעולה כמובן, אז קדימה. תודה, ככה זה נראה. עוד אחת. כן, די מגניב. אוקיי. ועכשיו זה התור של היכולת גלישה, שאותה אני ממש אוהב, עם ציור יפה שציירתי, לכבוד היכולת של הגלישה. זה גם הגלשן החדש שיצרתי, לכבוד היכולת של הגלישה. וואי! כן, מדהים, תשארו דומים, כן. אוקיי, זה היה נחמד, ועכשיו התור של צינור, היכולת להשפריץ על האויבים שלך. אני הולך להראות לכם איך כרגע זה נראה. זה מגניב גם עכשיו, אבל אני הולך להפוך את זה למגניב יותר. אוקיי, דבר ראשון, חשבתי על כזה ברז כיבוי אש כזה, צהוב. הוספתי גם צינור כזה, מגניב. אוקיי, וזה איך שזה נראה עכשיו, משופר. אוקיי. ולהשפריץ. ייי. ועכשיו עוברים לאחד האחרון. מערבולת, יכולת ששואבת את האויבים שלה. אוקיי, בעיקרון סיימתי את רוב הזה, אבל יש דברים קטנים לעבוד עליהם. אז אני אעשה פה אותם בקודים הכלילים האלה. אוקיי, ועכשיו להציג את היכולת כמובן. טאדה! אוקיי, כל היכולות סיימו, וזה הזמן להצגת היכולות במשחק. אני הולכת להשתמש בנשק הזה, אני מקווה שאני טובה.
למה אני כזה נובית בזה? ועכשיו זה זמן להיות פרויקט. אני כל כך מרושעת. תסתכלו כמה פרויקט אני. לאף נוב לא מותר לתקוף אותי. פה אפילו יצא כי הייתי כל כך פרויקט. יואו! אני נוקמת בפקו אחרי שהוא הרג אותי שוב. אני יכולה כי אני מתחילה להיות טובה בלנקום. אני מוותרת. עכשיו רוצו להירשם.